אלימות. מישהו הרביץ לו? הלו. מישהו יודע מה פירוש המילה אלימות? מאיזה שורש זה? מהשורש אילם. אדם אילם. אז הוא משתמש באלימות כי הוא לא יודע לדבר. השם נתן לך פה. תקשורת בין בני האדם. הנכבד שבאדם על הבהמה, ויהי האדם לנפש חיה, אומר תרגום אלוקוס, לרוח ממלא לה. אתה מדבר, בעלי חיים לא מדברים. יש לך כוח דיבור? דבר. תגיד לו. הוא יענה לך. תגיעו לעמק שווה. מה זה להשתמש בידיים? מה זה להשתמש בסכינים, רובים? בית משוגעים, אנשים לא נורמליים. תגיד, מה קרה פה? מה, מישהו פה השתגע? הלו, שב עם הבן אדם, תדון איתו על העניין, לא תגיעו לעמק שווה, קחו צד שלישי, תגיעו לפתרון. לא יגיע צד שלישי, הולכים לרב, הרב יבוא, נגמר הסרט. סלך הרב יסתלק מן הספק. מי שגם מכל הרב לא שומע, מה אתה רוצה שנעשה לו? אבל יש סדר בעולם. לא פותרים בעיות עם אלימות, עם כללות. לא ראיתי פעם שמישהו קילל מישהו ונפטרה בעיה. זה רק להוציא עצבים, להוציא רוח. תאכלס, זה לא פותר שום דבר. אז מה גילית שאתה חלש טוש? אדם שמרביץ, זה אדם שמראה בעצמו שהוא חלש. אדם שמקלל, הוא מראה שהוא חסר אונים. אדם חזק, מדבר. תשמע, זה לא בסדר. תשמע, הוא אומר את הדברים כמו שהם, לאדם עצמו, והוא מציג את הדברים על השולחן, הוא מציף אותם. עכשיו אתה תטען, אני אטען, טוען ונטען, נגיע לעמק שווה, בסוף נראה, סליחה, לא הבנתי אותך, סליחה, אתה לא הבנת אותי, אוקיי, בוא נעשה פשרה, מגיעים לעמק שווה. רבותיי, יסוד האדם הוא, יסוד האדם הוא זה קודם כל להיות, לעולם יהיה האדם ירא שמיים, הוא אומר הגנור מקודם, קודם כל תהיה בן אדם, אחרי זה תהיה ירא שמיים. להיות אדם, מה זה אדם? אדמה לעליון, תהיה דומה לבורא יתברך. איך הבורא יתברך ניגש בעצבים לאדם הראשון שחטא? אייקה, מה הוא לא יודע איפה הוא? הוא יודע איפה הוא? יש דבר נעלם ממנו? להיכנס עמו בדברים כדי לא להבהיל אותו. איך הקדוש ברוך הוא רבותיי ניגש לקין כשהיה רוצח הראשון בעולם? מה אמר לו? רוצח שכמוך, תפוע על הראש שלך, אני אשבור אותך. אבל אחיך. מה, השם לא יודע איפה הוא? להיכנס איתו בדיבור שלא ייבהל. איך הקדוש ברוך הוא ניגש לבלעם הרשע? מי האנשים האלה עימך? מה, השם לא יודע מי הם? מה אומר החמור הזה? הוא לא יודע הכל, אני אעבוד עליו. משוגע. אבל השם רוצה. אתה לוקח את, ה, את, ה, את, ה, את העוצמה של הבורא יתברך שהוא בא כדי לעזור לך, כדי לבוא לך בצורה הכי חלקה והכי קלה, אתה לוקח את זה כדי להבין שכביכול חס ושלום הוא לא יודע. בסדר. מילה, מה אתה מצפה ממנו? אחד שאחד יחי עם חמורה והוא מצד הגאווה, מה אתה יכול לצפות מחד כזה? אבל רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא ניגש בעצבים. הקדוש ברוך הוא לא ניגש בכעס. הקדוש ברוך הוא בא, מדבר עם אדם. השם צריך לדבר עם מישהו, תגיד לי את האמת. עשית, תעלים אותו. צריך לדיין איתו ולדבר איתו. אפילו פרעו הרשע, משה רבנו שלח אותו הקדוש ברוך הוא לפרעו, עוד מעט נראה בפרשיות הבאות. בוא דבר אל פרעו. מה שלך לדבר איתו? תן לו צ'פחה אחת, תעיף אותו את כל מצרים לג'הנם. מה זה? מתעלים בבנים שלך. אני למד את כל העולם שאפילו עם שונא מדברים. מדברים. עושים דיבור ומגיעים למסקנות. כן.